מכיר? בברך. מאז ברך ימין שלי היא תמיד נדלקת, כאילו אחרי ספורט, אחרי זה, כדורסל, אחרי העניין הזה, נדלקת, היא קשה לי להתכופף. יש הבדל בין רגל בין ברך שמאל לימין? כן. אוקיי, טוב, זה... אוקיי. בוא. תמשיך עם העסק ימין. קום. עכשיו מה שאתה הולך לעשות, אתה הולך לקחת את הלסת ימינה, ועכשיו תעשה את אותה תנועה שעשית מקודם. תגיד להם. מגניב. קח את הלסת ימינה ותעשה קריאה. ימינה. אתם רואים? קשה לו. קח את הלסת ימינה, תעשה קריאה, קח. איך עכשיו בברכיים? אין כן! אתם רואים? זה הכל. מה שתקוע זה שריר שנקרא lateral pterygoid muscle. זה שריר שמחובר למפרק הלסת. כשהוא עושה את התנועה הזאת הוא מותח את זה, ואז אין לו עוקב בברך. זה מה שתקוע לו. בוא, נשחרר את זה. מבין? זה מה שתוקע לך, בכלל את זה את הברך. איך? מה זה? כאילו, מה זה מגיע? שיש לנו זפל וזהו. אוכלה במאסט, כאילו אולי, לא יודע. השריר הזה מתחבר לכנף הגדולה של הספנואיד, השריר שמאוד משפיע על העצם. ויש לו יחד עם זה את השריר של הסקלן פה, תראה את הסקלן פה, זה. אתה מרגיש אותו? כן. לעומת זה. רואים, הסקלן פה תקוע, כופף את הרגל, ויחד עם זה, תרגיש את הקוודרטוס למבורד. זה. מרגיש? כן. כל זה ישתחרר לו יחד עם הברך. למה? כי תמיד, אותה שרשרת, זה תמיד יהיה ככה. זה תמיד הולך ביחד. אני חוזר לבדוק את הגולגולת, כי זה תבנית. נקרא lateral strain, זה מתי שהאוקסיפוט והספנואיד עושים משהו כזה. משהו כזה. ותמיד שיש את התבנית הזאת, ידוע מראש מה יקרה. עכשיו, בוא נראה. אתה רואה פה זה הסקלן. איך זה עכשיו? כלום. תבוך את הרגל. רואה פה זה ה-QL. איך עכשיו? קום. תגיד. בחיים לא הצלחתי לרדת ככה על רגל ימין. תמיד זה נתקע לי פה. תחדש מה שנקרא. איך תשחק כדורסל? זה הכל.